אמרתי לו, ג'פטו, הוא לקח לך כסף וטס עם שמשון ויובב לקזינו בבורגס. שתה לך את כל הפנסיה. אבל הוא לא הקשיב לי. אהב אותו כאילו היה הבן שלו. בא לי המנכ"ל, אמר לי, מרקו, החופש משדרים עוד פעם את פינוקיו. שאלתי למה, אמר, ככה. 2 כבר לא ראיתי את אמא שלי. אני זוכר שהוא אמר לי, אם אתה לא עובר לשעה 2:10 בצהריים, במקום 8:30 בבוקר, הלך על המשפחה שלך כבר בפרק הראשון, מבטיח לך. אני ידעתי שהוא זה שהדליף את המסמך המזויף לחברים של פרפר נחמד. רק אחרי זה הם התחילו לצאת על פינגי, ואני מצאתי את עצמי גמד עוד חופש. אמרו לי שמשדרים פינוקיו גם בצהריים,